ערב טוב לכם, אנחנו היום ביום הראשון של האביב ומזג האוויר התאים את עצמו לתאריך, הטמפרטורות היום עלו בצורה ניכרת. הקלטנו את שבשבת קצת יותר מוקדם היום כי לקחנו את הסיכון ששום דבר מיוחד לא יקרה גם אם נקליט כמה שעות קודם. ופה זאת שמחטטת לי פה בגלידה, עוד ירושלמית שהצטרפה לבית קפה פה, שרון, החזאית.